בימים האחרונים סובלת אוקראינה ממתקפות נרחבות של מלטים איראנים שנרכשו על ידי רוסיה, והבוקר דווח בארצות הברית שישראל מספקת לאוקראינים מידע בנושא הזה וחולקת מניסיונה. מאז הכניסה רוסיה לשימוש את כלי הטייס הבלתי מאויש, שייד 136 שרכשה לאחרונה מאיראן, היא משתמשת בו ככלי מרכזי בתקיפות שלה נגד יעדים ברחבי המדינה. How much damage do these drones cause? On the one hand, of course, the extent of damage that they cause is less, you could say, than some of the types of the missiles, because the payload that these drones carry is lower. But at the same time, you know, if they hit somewhere close to things like oil depots or whatever, the damage can be comparable to a missile strike. שייד 136, הכתב"ם האיראני המתאבד, עמוס בחומרי נפץ, ונחשב לאחד הכתב"מים המתקדמים ביותר של צבא איראן. זה כלי שהמהירות שלו היא באופן עקרוני יחסית נמוכה, יכול לטוס מספר שעות, ולפגוע ברמת דיוק גבוהה. זה לא פצצה גדולה שנופלת ממטוס או טיל בליסטי. מצד שני, ראש קרב יחסית קטן מאפשר בהינתן פגיעה מדויקת מקסום של הנזק. לפני כמה חודשים, בעוד ארצות הברית ושאר העולם המערבי מוחים, סיכמה רוסיה עם איראן על רכישת כמה מאות כתב"מים כאלה. בתקופה האחרונה, וביתר שאת בימים האחרונים, היא משתמשת בהם כדי לפגוע במתקנים צבאיים ואסטרטגיים באוקראינה. одних тільки шахідів Росія замовила в Ірані 2400 і за даними нашої розвідки. There is a point where the quantity can be overwhelming. So if Iran supplies to Russia thousands of these drones and they're launched at Ukraine, it will not be possible to deal with them in a way in which we're dealing with them now. They could use those drones against Israel here in its own territory. So I want Israel to take the action immediately against those drones.